גדרה, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אבא של שי, נחום בן סלימן, ולעילוי נשמת הילדה הקדושה והתאורה, נועה בת נופר, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים בגן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש, גדרה, אהובים שלי, רגע אחרי שיעור בבת ים לרפואת בחור צעיר, שהרופאים נתנו לו מעט זמן, אבל הקדוש ברוך הוא, הזמן של האדם בידו בלבד. אני רוצה להגיד לכם משהו, באמת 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 בכאב גדול, תקופה שאני מעז לדבר עליה, מדבר עליה המון, על כל מה שקורה כאן בעם שלנו, במדינה שלנו, בעולם כולו. והיום בעצם אני רוצה לדבר על מזמור שכולנו מכירים אותו, אני חושב, בעל פה. חלקנו מכירים את חלקו בעל פה. רובנו מכירים כמה פסוקים ממנו ומשפטים ממנו בעל פה גמור. אבל אף פעם לא באמת שמנו לב לבפנוכו, לבפנים של מה רוצה הקדוש ברוך הוא להגיד לנו במזמור הקדוש הזה בתהילים. אז היום נלמד על מזמור שכולו מדובר על חורבן בית המקדש. אבל רבותיי, נכון, מה יגידו לי פה, רגע, מה הקשר חורבן הבית? עברנו תשעה באב, נגמר. נכון, אבל יש אנשים שתשעה באב אצלם ממשיך עדיין. יש רבי יצחק אנשים שעדיין יש להם את החורבן בנפש, בנשמה, בלב, בגוף, יש לו את החורבן. והיום נלמד איך יוצאים מהחורבן הזה, איך מצילים את עצמנו מהחורבן הזה. והכל על הפסוק, על הפרק הקדוש בתהילים, קוף למד זין. אומר תהילים, על נערות בבל שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון. יש על התהילים הזה כל כך הרבה פירושים, מדרש רב, תהילים רבה, כולל תהילים רבתים, אין ספור מדרשים. אבל היום נלמד משהו מתוק מדבש, שאולי באמת נצא מפה עם העיקר שבעיקר שבשיעור. ומה אני רוצה? שנלמד את המזמור הזה. תהילים לא רק לקרוא, תהילים זה ללמוד. על נערות בבל, שם ישבנו. גם בכינו בזוכרנו את ציון. אומרת התורה, מה זה על נערות בבל שם ישבנו? על נערות בבל זה במקום, לא בארץ הקודש, בבבל. על נערות בבל, מה עשינו שם? ישבנו. אומרים רבותינו, מה עשינו? גם בכינו. שואלים רבותינו, רגע, היית כותב על נערות בבל, שם ישבנו ובכינו. למה על נערות בבל שם ישבנו ואתה מוסיף גם בכינו? להגיד לך דבר אחד, בבל זה לא ישראל. בבל זה מחוץ לקודש. בבל זה לא ארץ הקודש. ואדם שלא נמצא בתוך הקודש, הוא תמיד בוכה. אדם שלא נמצא בקודש, תמיד מתפרק. אדם שלא נכנס לקודש, או חס ושלום נדחה מהקודש, או חס ושלום יצא מהקודש, או חס ושלום רחוק מהקודש, שידע, הוא תמיד יהיה בגדר יושב. מתי אדם יושב? שום מתאבל. על נערות בבל, שם ישבנו. היית אומר, שם דרנו, שם היינו, שם הלכנו, שם ביקרנו, שם ראינו, שם טיילנו. לא, אומר תהילים, על נערות בבל, שם ישבנו. שאדם יוצא מארץ הקודש, יוצא מהקדושה, נמצא בבבל, נמצא במקום של לא הקודש, הוא כבר מתחיל לשבת. אולי הוא רוקד, אולי הוא עומד, אולי הוא מטייל. אבל אם זה לא בקודש, הוא עתיד לשבת. הוא עתיד להיות עצוב. אין שמחה אמיתית בלא תורה. אין שמחה אמיתית בלא קדושה. לכן אומר תהילים הקדוש, על נערות בבל, שם ישבנו. לא דווקא בבל. אלא המקום הזה שהוא לא ארץ ישראל, הוא לא הקודש. אם אתה לא בקודש, אתה מנותק ממי שאתה. קח עץ, כי האדם עץ השדה. אומר הברטנורה, על אחת כמה וכמה יהודי. אם העץ לא יהיה שתול על פלגי מים, לא ייתן פריו בעיתו. אם העץ לא יקבל מים, אם העץ לא יהיה באדמה שמתאימה לו, הוא לא יביא פירות. הוא יתייבש, הוא יתנתק, הוא יצטער, הוא ייגמר. ככה זה יהודי. יהודי שלא נמצא בקודש, יהודי שלא בתוך הקודש, זה עדיין על נערות בבל, שם ישבנו. שם ישבנו. קודם כל לדעת.
אדם שמרגיש רחוק מהקודש, אומרים רבותינו, מהר ילך לנערות. יישב שם וגם יבכה. למה? מה יבקש? בזוכרנו את ציון. אבא, אני זוכר איפה הייתי. אני זוכר מה היו ההורים שלי. אני זוכר מה הם למדו, איך הם התנהגו, איזה חיים היו להם, איזה בני תורה הם היו, איזה קדושים הם היו. אם באו מתימן, אם באו מאוזבקיסטן, לא משנה מאיפה הם באו. הם באו ממקום קדוש. יש לי זיכרונות של קדושה. בזוכרנו את ציון. ציון זה קודש. ציון זה קדושה. ציון זה ישראל. ציון זה גאולה, פה. לאו דווקא בישראל. הגאולה השלמה. לכן, רבותינו אומרים לנו פה דבר גדול. על נערות בבל שם ישבנו. למה אתה יושב בצער? למה אתה יושב כל הזמן בצער? למה אתה... עם ישראל היום ביסורים גדולים. עם ישראל רובו בצער. אני משיעור לשיעור, משיעור לשיעור, וכל שיעור יותר מצער מקודמו, וכל שיעור אתה שומע משהו קשה מקודמו, וכל שיעור אתה שומע עוד הורים בוכים, עוד ילדים נאבדים, עוד ילדים אבודים, עוד ילדים קבורים, כל הזמן. צער עודף צער, עודף צער, עודף צער. למה? מזמור הזה, כף למד זין, כף למד זין. על נערות בבל, שם ישבנו. יצאת מהקודש, אתה עתיד לשבת. ברחת ממני, אומר השם, אתה לא רוצה אותי. אתה לא רוצה את התורה שלי, אתה עתיד לבכות. לא כי אני מעניש, כי בלי התורה שלי אין חיים. על פלגי מים, אתה לא, אתה תתייבש, אתה תיגמר, אתה תאבד את עצמך, אתה בסוף תתאבד. למה? אתה תזכור, על נערות בבל שם ישבנו. גם בכינו. מה זה גם? אתה לא רק תשב, אתה גם תבכה. על מה תבכה? בזוכנו את ציון. אתה תבכה, למה עזבתי את הדרך של השם? למה עזבתי דרך סבא ישראל? למה עזבתי את הדרך של אבותיי, הקדושה והתורה? למה עזבתי את התורה הקדושה? למה חשבתי שאני יותר חכם מאבא? למה חשבתי שאני יותר צודק מהדרך הישר? למה חשבתי שאני יותר חכם ממה שכתוב בתורה הקדושה? אתה תשב על זה. אתה תצטער על זה. זה אומר תהילים. על נערות, בבל שם ישבנו. גם בכינו, בזוכנו את ציון. אתה תרצה אותי בחזרה. השאלה מה תעבור עד אז? כמה שריטות תשרט? כמה חריטות תחרט? באות אליי בנות, מה הן לא עוברות? אומרות לי, אני אומר להם, תראי את סבתא שלך, תראי אותך. מתחילה להיזכר בבית בדברים מסוימים. היא פתאום נזכרת בציון, נזכרת בבית הקדוש שהיה לה. בדברים שהיה לה בבית, אבל עברו ושרדו ונהנו וחיו, והיה להם חיים. פתאום מבינה, עם כל החיים שהיא רואה, עם כל מה שהיא עושה, היא רואה שזה לא חיים, אין טעם טוב בזה. הכל מר לה. רבותיי, ישראל זה קודש. ידעו פה כולם, ישראל זה קודש קודשים. ישראל זה לא כמו ארצות אחרות, לא יעזור לאף אחד. מי שעוזב את הקודש, עוזב את מקור מים חיים. לא יעזור לאף אחד. אין יותר קדושה מישראל. מה יש בישראל? קודש, זה מה שיש פה. על זה בוכים אבותינו. על נערות בבל שם ישבנו. במצרים יש מה שאתה רוצה. יש פסלים, מה שאתה רוצה. פירמידות. הכל תומה גדולה, מה שאתה רוצה יש שם. אבל אין קודש. באמריקה, באפריקה, יהלומים, זהב, ברוסיה, אוקראינה, גז, נפט, יש בכל העולם הכל. פה אין כלום. אין באדמה הזאת לא גז ולא זהב ולא נפט, ואין פה לא יהלומים ולא כלום, שום דבר. שום דבר אין פה. יש פה דבר אחד, ארץ זבת, חלב ודבש. נכון, הפירוש של זה אחר. אבל אומרים רבותינו, כשמו ככו. מה זה כשמו ככו? ארץ זבת, חלב ודבש. זה הארץ הזו, זה ארץ שאתה יכול להוציא פה מטמא טהור. מטמא קדוש. זה הקדושה. זה ארץ ישראל. זה הקדושה שעזבנו. זה הקדושה שלנו. מה זה חלב? חלב מאיפה יוצא? חלב יוצא מדבר בשרי. חלב יוצא מפרה. פרה מה זה? זה בשר. חלב יוצא ממנה הוא חלבי. זאת אומרת, אפשר להוציא מבשר חלב והוא חלבי. מה זה דבש מאיפה יוצא? מהדבורה. דבורה מותרת לאכילה? לא. אבל הדבש מותר? כן. זה ארץ ישראל. ארץ ישראל זה מי שנכנס לקדושה. זה מי שמתקדש. מי שמתקדש איגור. יכול להיות מהעוקץ הכי גדול צדיק. מהמר הכי גדול דבש. מהקצן הכי גדול קודש קודשים. מדבורה דבש מוציא. מי? ארץ ישראל. זה מה שרבותינו זוכרים. תראה מה נהיינו. על מה הם בוכים? על נערות בבל שם ישבנו. גם בכינו בזוכנו את ציון. מה אנחנו רוצים? לחזור בתשובה. צריכים לחזור בתשובה. אחרת, אנחנו אוי ואבוי לנו. אנחנו נגיע למצב של לשבת ולבכות. לכן אדם שחוזר בתשובה, זה לא מילה גסה,
מי שחוזר בתשובה הוא מציל את עצמו מבכי, הוא מציל את עצמו מיגון והנחה, הוא מציל את עצמו מכל הצרות שיש בעולם הזה. אדם שחוזר בתשובה זה כמו מוציא מהבשר חלב, זה כמו מוציא מהדבורה הטמאה, מהעוקץ מוציא דבש. לכן יש לדעת, קהל קדוש, נכון אין פה כלום בארץ הזו, אבל יש פה קודש, והקודש הוא העיקר. לכן קודם כל לדעת, על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכנו הציון. מי שרוצה אחרי השיעור הזה לעשות חסד עם עצמו, ילך לאיזה מקום שיש שם ים. כך אומר רבי נחמן, בליקוטי מוהר"ן, ילך למקום שיש נחל נובע, זה יוסיף לו מקור, זה המקור חוכמה, מים. ילך למקום, יישב ויבכה, אבא, תחזיר אותי בתשובה. אבא, תשיב אותי אליך, תראה איזה גמור אני, לאן הגעתי? איזה שטויות אני רואה? איזה שטויות אני מדבר? איזה שטויות אני עושה? איך הבאתי צלם אלוקים? איך הבאתי צלם אנוש? איך הבאתי את עצמי לדעת עד כדי כך? איזה שטויות? מה אני עושה? אני מתמה את עצמי, מתמה אחרים. הורס לאחרים. אבא, תציל אותי. לך למים, אומר רבי נחמן. לך, תשב, תבכה, כמו שבכו אבותינו על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכנו ציון. תתחיל להגיד, אבא, אני יודע מה הדרך שלך. אני זוכר איך החיים איתך. אני יודע איך נראים החיים לצדך. אני רוצה לחזור להיות שם. אני רוצה להתקדש. אני רוצה לחזור אליך, אבא, כי מה שאם אני אמשיך ככה, אני לא יודע לאן אני עוד אדרדר. זה כל יהודי צריך לדעת את זה. ממשיך התהילים ואומר, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. רבותיי, מה זה על ערבים? מה הכוונה על ערבים? יש לזה הרבה מפרשים. ערבים מלשון ערב. מתי יש חושך? ביום או בלילה? חושך יש ביום או בערב? אני אשאל שאלה כזאת. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. כינורותינו, מה זה כינורות? נגינה, שירים. מתי יש שירים בדרך כלל? מתי יש אירועים, חפלות? מתי? רוב האירועים, החפלות, הברים, הדיסקוטקים, כל המקומות שיש שם מוזיקה, באיזה שעות הם ביום? בערב. אומר תהילים, אומר דבר גדול, אומר. על ערבים בתוכם תלינו כינורותינו. יש לזה שני פנים. צד אחד של הפנים זה על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. כשאדם אומר אני תולה משהו, מה הכוונה? אם הוא תולה הוא מנגן בו או לא? אדם שעכשיו פרש בכדורגל, מה אומר? אני תולה את הנעליים. סימן שהוא פרש, הוא לא מתחיל לשחק. תולה מלשון סיימתי. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו? אחד הדברים שגלינו מארצנו זה על השנאת חינם בינינו. זה על זה שעשינו את הבית המה. זה שרקדנו בתומה, שרקדנו לא בקדושה. ומי שרוקד לא בקדושה ושמח לא בקדושה, אומר הקדוש ברוך הוא עתיד לתלות את כינורותיו. השמחה שלו תהיה מוטלת, הוא לא יוכל לשמוח יותר. הוא יצטרך לתלות את השמחה שלו. אדם שפורש מכדורגל הוא לא שמח. הוא יודע שהוא גמר פרק בחיים, זה נגמר, זה מת, נגמר הסיפור שלו. הוא לא יכול להמשיך יותר. הגיל, הפציעה, לא משנה מה. לכן יש לדעת. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. מי שנמצא במקומות שיש שם ערבוב ויש שם שמחה שלא בקדושה, הוא יתלה את השמחה שלו. תיגמר השמחה שלו יום אחד. הוא יגמור את השמחה שלו. כי יש שמחה אחת שאסור לשמוח. שמחה שהקדוש ברוך הוא בוכה ממנה. זה אסור. זה אסור. תראו איזה דור אנחנו. אנחנו שמחים איפה שהקדוש ברוך הוא בוכה. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. תראה מה עשינו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו שמחות, רבי יצחק. עשינו מהם בכי. הקדוש ברוך הוא נתן אנשים לחגוג בר מצווה. מה זה בר מצווה? מישהו פעם שאל את עצמו, מה זה בר מצווה? מה זה בר מצווה? להביא זמרים? מה זה בר מצווה? יקרה, להביא תקליטן? מה זה בר מצווה? מה זה בר מצווה? בר מצווה כשמו. אומרת הגמרא, שלושה דברים ויותר מצינו ביום הזה. יש שלושה דברים ואפילו יותר מהם, יש הרבה יותר. כן, כתוב על שלושה ועל שלושה ושלושה, כנגד שלושה, הרבה דברים, שלושה, ארבעה. מה זה בר מצווה? מה יש ביום הזה? ביום הזה יש שלושה דברים ויותר. מה הדברים? דבר ראשון בבר מצווה, מה עושה הילד? נכנס לתורה או למצוות, מתחייב. מה עושה האבא? פותר את עצמו מהילד, שנאמר, ברוך שפטרנו מעונשו של זה. למה? מה זה היום הזה? הילד נכנס להתחייבות. הילד נכנס להתחייבות, האבא לא לוקח את זה על עצמו, אז הוא פותר את עצמו, הוא מברך על זה. הילד חייב. מה עוד קורה ביום הזה?
הילד נקשר לקדוש ברוך הוא. זה עם הראשון שכביכול להלכה הוא מניח תפילין. הוא מתקשר לקדוש ברוך הוא. ותראו מה זה. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. אנחנו אמורים להיות עם ששמח בשמחה שקדושה. תראה מה עשינו. אנחנו שמחים והקדוש ברוך הוא בוכה במה שהוא ציווה אותנו. זה כבר לא דת משה וישראל. זה לא דת משה וישראל, רבי יצחק. בר מצווה היום זה לא בר מצווה. עלייה לתורה זה כבר לא עלייה לתורה. עשו מהיום הזה שילד נכנס למצוות, עשו ממנו יום בכי לקדוש ברוך הוא. גועל נפש, בר מצווה. במקום לחגוג בר מצווה בקדושה, בתארה, היום בר מצווה, האימא של הבחור, של הבר מצווה, באה לבושה חשוף, רוקדת עם כל החברים של בעלה, עם סטלה. זה בר מצווה. זה בר מצווה. הילד נכנס למצוות, הבן של הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות מצווה גדולה. וביום הזה אומר השם שאני שמח, עוד בן נכנס לעול תורה ומצוות. איזה כיף. עוד מישהו שיבנה לי את הבית. ואתם מחריבים לי בית ביום הזה? אתם תהיו על ערבים בתוכה. תלינו כינורותינו. אני אתן לכם שהכלי כלי נגינה שלכם, אני אתלה לכם אותם. תמתינו. אתם ביום שציוויתי בו שמחה. אני אמרתי לכם, ציפיתי מכם, לכו תעשו ביום הזה טוב, קדושה תהנו. אתם מענים אותי. נתתי לכם חתונה, הכרתי לך אותה, לך אותו, עשיתי לכם משתבח שמו לעד, הכרתי ביניכם. עזרים עם השם עושה שמיים וארץ, מאיפה העזר? מהקדוש ברוך הוא? מאיפה בא אישה? מהשם? לא אתה לקחת, לא היא לקחה, לא אתה הבאת, לא השיג, שום דבר. יש אחד מזווק זיווגים, זה הקודשה בריחו. אני זיווגתי ביניכם. אני אמרתי לכם, תיכנסו לחתונה שלכם כדת משה וישראל. איך נכנסתם? זה חופה? ככה נראית חופה בישראל? קלה לבושה עם בגד ים? זה חופה? קלה הבאה עם שתי עיגולים? ככה לבנים קטנים והכל שקוף? זה חופה? זו שמחה? שם כינורותינו? זה אומר הקדוש ברוך הוא, בשביל זה הבאתי לך? אתה עושה ברית מילה. אתה בברית מילה, במקום שאנשים יבואו לראות ברית, הם באים, יושבים, שותים, משתכרים, יושבים גברים, נשים, מתערבבים. בשביל זה הבאתי לך ילד, שעל הראש שלו תעשה כאלה בושות וצרות ואבונות. נתתי לך לעשות אירוע. מי ציווה על הברית? השם. מי ציווה על החופה והחתונה? השם. מי ציווה על בר המצווה? השם. אני מחכה ליום הזה, לכן הבאתי לך אותו. ואתה מצער אותי? אומר המדרש, זה כמו האדם קונה לבנו דירה לגור, לדור בה. אומר לו בני, עמלתי זמן רב על דירה נאה הזו שנאמר, יעשה לו דירה נאה. הבאתי לך דירה לגור בה, בני היקר. אני בניתי, אני קניתי, עשיתי לך למענך שיהיה לך. לא צריך משכנתא, לא צריך שכירות, באהבה, חיים של אבא. סיים אבא לבנות, עשה חנוכת בית, קבע את המזוזה, הבן. אבא אומר לבן שלו, דע לך. לא סיפרתי לך. אתה יודע איפה גרנו? שני חדרים וסלון. אני כדי לבנות לך את הבית, הארמון הזה, שישה חדרים וסלון, הייתי צריך למכור את הבית שלי. אני לא מבקש ממך שני חדרים וסלון, אבל חדר אחד בבית ייתן לי. אומר לו הבן, תבנית לי, זה שלי. תודה, להתראות, צא. אומר לו, אבא, בניתי לך. אומר לו, בנית לי. אומר, מכרתי את שלי בשבילך. אומר, מכרת את שלך. אומר, נתתי לך. אומר, נתת לי. אומר לו, וחדר אחד לא תייחד לי. לא תשים אותי בבית זה אשר אני בניתי לך. אומר לו, זה שלי, זה שלי, אבא, צא. אומר המדרש, כשם שאדם מזדעזע ממדרש זה, ואומר, כמה כפוי טובה בין זה, ככה גם אנחנו כבנים.
נתן לנו השם בית, נתן לנו השם ימים שמחים, נתן לנו השם ילדים לברית, נתן לנו השם אישה לחתונה, נתן לנו השם בן לבר מצווה. ואנחנו ביום הכי שמח מוציאים אותו, אומרים לו, רגע, רגע, הבאת אותי לאירוע הזה? תודה אבא. עכשיו צא, אין לך מקום לחגוג איתי. כי קדושים ישראל שנאמר, קדושים אתם כי קדוש אני. ואם בתומתכם תלכו, לא אלך איתכם, כי נתמתם. אתם תמאים, אני לא יכול להיות בתומה. אני לא נמצא בתומה. לכן התורה אומרת, על ערבים בתוכה, תלינו, כינורותינו. שאתה שמח, שאתה עושה חפלה, שאתה מחזיק מיקרופון, שאתה שר שירים, שאתה הולך לאירועים, שאתה נכנס לשמחות, תדאג לבדוק שגם הקדוש ברוך הוא שמח שם. אל תוציא אותו משם. הוא קבע על שמחה. אל תעשה מהשמחה שלך עינוי להשם. שמה מענה אותו אינו נהנה. אתה לא תהנה בסוף. אתה תתלה את הכינורות שלך בסוף. לכן יש תהילים מזכיר של תלייה של כינורות לא הייתה רק פה, על נערות בבל שם ישבנו, לא רק במזמור הזה. דוד המלך היה תולה כינורותיו שהקדוש ברוך הוא היה מנגן לו בהם בלילה. שמי ששמח מתוך שמחה, קדושה ותארה, הקדוש ברוך הוא משמחו יום ולילה. שנאמר, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. ערב זה חושך. ערב זה לילה. אתם יודעים איזה אדם יכול לעבור את הניסיונות של החושך? רק מי שניגן ונכנס לשמחה שהקדוש ברוך הוא שמח בה. מי שחושב שהוא יכול לרקוד, לחגוג, ליהנות ממקום שהקדוש ברוך הוא בוכה, שלא אחר כך יגיד לעצמו, למה זה קרה לי שעכשיו בניסיון הזה אני בחושך ולא יוצא. מי שיכול לצאת זה רק אחד. מי שהוציא את התומה ממנו והכניס את הקדוש ברוך הוא לאור שלו. תזכרו את זה. תזכרו את זה. גועל נפש, מספרים לי שוטרים, שוטרים, שוטרים שהם עובדים באזור שלכם פה, ממש, גדרה, רחובות, יבנה. שוטרים סמויים שעובדים כאן, אומרים לי הרב. היום שירותים זה לא ללכת להוציא פסולת. שירותים היום באירועים זה כבר לא ללכת להוציא. זה לא מוציאים פסולת מהגוף, זה מכניסים פסולת דרך האף. אומר לך היום השירותים זה כבר לא מקום ללכת להשתחרר. השירותים זה מקום ללכת להתפגר. זה נהיה שירותים באירועים היום רבי יצחק, לידור. הפכנו את השמחות שלנו לבית בושת. הפכנו את השמחות שלנו לבית זנות. הפכנו את השמחה שלנו שהשם ציווה לנו, תשמחו ביום הזה. לשם כך הבאתי לכם את השמחה הזו. הפכנו את זה לצער השם. ואחרי זה אנחנו נשב ונבכה על נערות בבל. שם ישבנו, גם בכינו בזוכנו את ציון. אחר כך נשאל את עצמנו למה אנחנו יושבים בוכים. כי עכשיו אנחנו נזכרים על מה אנחנו בוכים. כי עזבנו את הקודש, עזבנו את ציון. עזבנו את מי שאמר והיה עולם. מי שרוצה להתחזק באמת אחרי השיעור הזה, להיות דבוק בקודשי הבריחו, להיות דבוק בהשם שי, שידע אחרי השיעור הזה דבר אחד, איגור האהוב שלי. מי שרוצה להיות דבוק בהשם, שתהיה לו שמחה תמיד, גם שיש חושך בעולם, עדיין יהיה לו אור, תמיד תדע. תמיד תדע. אני לא שמח איפה שהקדוש ברוך הוא בוכה. ואם הקדוש ברוך הוא בוכה שם, אני לא נמצא שם. במעונו, איפה שהוא נמצא שם תשכון. שלא תתלה יום אחד את הכינור שלך. ראיתי זמר עכשיו, לא מזמן, עשו לו בינה מלאכותית. הוא אומר, אם יש לי צער גדול בעולם, שאני כל כך מצטער עליו, זה שלקחו לי דבר שאני הכי אוהב, זה את הקול שלי. לקחו לו את הקול. אני לא שופט אף אחד, נשמתם שלהם גן עדן. צביקה פיק היה זמר. הקדוש ברוך הוא פגם לו בקול. לדבר הוא לא יכל, לשיר הוא לא יכל. אנשים שפגמו באיבר, הקדוש ברוך הוא באיבר הזה שם נתן להם. מצד שני, אתה רואה אנשים ששמחים. שמחים, הקדוש ברוך הוא מטיב איתם. אומר המדרש,
כל מומים שבעולם מעבירה השמחה. והשמחה שבקדושה, אפילו גזרה רעה נגזרת, הקדוש ברוך הוא מבטלה. מה הפירוש? כל מומים שבעולם מעבירה השמחה. אדם שמח, רבי יצחק? כל מום שיש בו עובר לו. אין מומים. קחו אדם מגמגם, איגור. יניב בן משיח, פעם שמעתם אותו מדבר? יניב בן משיח. גמגום כבד, שם ייתן לו רפואה, חיים, עושר, נחת. גמגום כבד, אבל איך שהוא מתחיל לשיר? בלי מיקרופון. חלק. יהודה פוליקר, גמגום כבד. איך שהוא מתחיל לשיר? חלק. למה? כל מומים שבעולם מעבירה השמחה. אפילו מום, גמגום, תתחיל לשיר, לשמוח, אין מומים. אתה לא תגמגם. תחזור דבר, יחזור הגמגום. תתחיל לשיר, עבר הגמגום. אבל שמחה שבקדושה, אפילו גזרה שהקדוש ברוך הוא גזר מבריאת העולם מבטלה. אם אתה נכנס למקום רק של קדושה, רק של שמחה של תארה, אתה יכול לבטל כל גזרה קשה. למה? כי הקדוש ברוך הוא תמיד בוחן אותנו. האם אתה שמח איפה שאני שמח, או שאתה גם שמח איפה שאני עצוב? האם לקחת את הקדושה שלי והפכת לטומאה, או שאתה מבין שאתה צריך להתחיל לבכות, שעל נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכנו ציון. על ערבים בתוכה, תלינו כינורותינו. תתחיל לשמח אנשים. אומר מדרש תהילים, אומר על ערבים בתוכה, תלינו כינורותינו, מדובר על אלה שאתה רואה אותם שנמצאים בערב, שאין להם חשק לנגן, אין להם חשק לשמוח, ותתחיל אתה לשמח אותם. מי זה יהודי? יהודי זה אחד שרואה אחד שאין לו חשק להיות שמח. שעבד השמחה עבדה לו. יש פה אבא שפגש אותי בכניסה, שלפני חודשיים בערך כמה, חודשיים קבר את הבת שלו. שיעור הזה היום לילוי נשמתה, לילוי נשמתה של הילדה הצדיקה, נועה בת נופר. הגמרא אומרת, האיש הזה חייו אינם חיים. הורים שקברו ילד, החיים שלהם אינם חיים. הם בגדר היום, אתה רואה אותם על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכנו את ציון, הם בוכים. הם בוכים, הם נזכרים במה שהם איבדו. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו. הם לא בא להם לשמוח, אין להם סיבה לשמוח. אבל מי שישמח אותם מקיים את כל התורה הקדושה. תזכרו את זה. שאתה לוקח אבא שאיבד אבדה כזו קשה, ואתה משמח אותו, דע לך. אתה מקיים את כל התורה שלנו. היום לצערי אנשים לוקחים אנשים בעצבות, מעציבים אותם עוד יותר. לוקחים אנשים בחושך, מחשיכים להם עוד יותר. רואים אנשים רעבים, מרעיבים אותם עוד יותר. אתה רואה אדם רעב, אתה עוד יותר מרעיב אותו. אתה רואה אדם חסר, אתה עוד יותר מחסיר לו. אתה רואה אדם פצוע, אתה עוד יותר יורד עליו. איזה רוע. איזה רוע. זה שנאמר, על ערבים בתוכה, תלינו כינורותינו. אתה רואה את החושך, אתה רואה אדם חשוך. אתה עוד גורם לו להפסיק לחייך, גם ככה אין לו חיוך. תעלה לו חיוך, אתה גומר אותו עוד יותר. זה עם ישראל, זה קודש. חבר שלך צריך עזרה, אז אתה אומר לו, אני שדך הלוואה בריבית, זה החבר, זה אויב, זה אויבי איש, אנשי ביתו. אתה רואה את החבר שלך קצת חסר, אתה רואה אותו חסר, אתה אומר לו, בוא, בוא, יש איזה משחק היום, בוא נאמר. אתה חבר, אתה אויב אתה, נחש שכמוך. אדם שנכנס לאימורים, השטן נכנס לו לחיים, תזכרו את זה. אדם שמתחיל לאמר, שידע השטן והוא חברים, שידע את זה. מי שלקח אותך, הוא שליח השטן שלך. מי שיוביל אותך, הוא שליח השטן שלך. וברגע שנכנס בך היצר לאמר, דע לך, מהר תיגמר. כי השטן שוכן איתך. זה לא אתה. זה כבר לא אתה. אתה פסול. אתה אחד מארבע פסולים לעדות. אתה שקרן, להאמין לך אי אפשר. כל מילה שיוצאת לך מהפה היא שקר אחד גמור. כי מאמר זה אדם רמאי ושקרן. לא כי הוא רוצה, כי האימורים הביאו אותו לכך. כי הוא נהיה מסכן. הוא כבר לא אדם. הוא בגדר שטן מהלך בתוך אדם. כי האימורים גומרים לאדם את החיים. איך אתה יכול לקחת חבר לאמר? אתה לא מתבייש. אתה לא מתבייש. חבר שלך קצת ברמה, קצת יש לו מועקה. בוא אני אביא לך חומר טוב, איגור זה בן זה יהודים. יהודי מביא ליהודי חומר טוב, הרי החושך שהוא נמצא בו, אתה עכשיו כאילו מראה לו קצת אור, עשן, אבל הוא עוד יום, יומיים יקום לחושך יותר גדול. זה יהודי, מוכר ליהודי, סוחר ביהודי, זה יהודי. זה אומר התהילים.
על ערבים בתוכה, תלינו כנורותינו. גם ככה אנשים בערב, בחושך, ברמה, במועקה, ברע. לך תוציא אותם, לך קח להם את מה שהם תלו, תוריד, תנגן להם. אתה תולה גם אותם, לא רק את הכינורות, גם אותם אתה תולה. זה יהדות. על זה ישבו אבותינו ואומרים, על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכרנו את ציון. איבדנו את, את, את הציון שלנו, את הקודש שלנו. לכן עתיד לבוא, ציון שדה תיחרש. הקדוש ברוך הוא יחרוש פה את הכל, יעשה עולם מחדש, כי על תיקונו יביא אותו. ינקה פה את כל העשבים השוטים, את כל הרישות, את כל התמיים, את כל החברים הלא נאמנים, שיושב אוכל אצל חבר שלו בבית 16-17 שנה, לועס אצלו, בולע אצלו, שוטה אצלו, הכל הכל, ובסוף לוקח לו את אשתו. הולך לו עם אשתו. כי שם שאלונו, שובנו דברי שיר, ותוללנו שמחה, שירו לנו משיר ציון. אומר השם, איזה שיר אני רוצה שתשיר לי? רוצה שתשיר לי שיר שמח. מה זה שיר שמח? שיר בקודש. תפסיק לשיר לי תומה. אתה מטמא לי את עם ישראל. תפסיק להרקיד לי את האנשים האלה במירוב. תפסיק, אתה גומר לי אותם. מה זה? זה לא בושה. איך אדם מסוגל שאשתו יושבת בשולחן עם עוד גברים אחרים? איך הוא מסוגל? היום יש כמות הבגידות בלתי נתפסת, לא רק של גברים, נשים בוגדות בגברים. איך גבר חושב שהרי אין אפוטרופוס לעריות? איך אתה מסוגל לחשוב שאשתך תעמוד בכניסה לאירוע, לא באירוע, בכניסה, בבר, בהתחלה לאירוע, תעמוד, תוכל עם הכיסונים שלה, עם המזלג הקטן, התיק קטן, עם המזלג קטן, תוכל ואחד שם עובר, מסתובב סביבה, בא לך משהו? למזוג לך משהו? להביא לך משהו? לקחת לך, השם ייקח אותך. הפיתוי גדול היום. לכן הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, כי שם שאלונו, שובנו, דברי שיר. יש לי שאלה, למה דברי שיר? איך שרים? בפה. מדברים. השיר זה דיבור. אנשים חושבים שהוא שומע שיר, אז זה שיר. לא, שיר גם מדבר אליך. המילים של השיר זה דיבורים אליך. אומר המדרש, אדם שומע רק את מה שאוזנו רוצה לשמוע ונפשו מתחברת לזה. אדם שעכשיו נמצא באיזה, אני יודע, באיזה שמחה, אז הוא לא ישמע דיכאון. אדם שעכשיו נמצא בדיכאון, אם הוא ישמע דיכאון יהיה יותר מדוכא. צריך לשמוע משהו שמח. גם ככה אדם שרוצה להתקדש, ישמע משהו מקדש. למה? כי שם שאלונו שובנו דברי שיר ותוללנו שמחה. אומר השם, שירו לנו משיר ציון. אתה רוצה להתקדש? תתחיל לשיר לי דברי תורה. במקום ללכת לחפלה, בוא לשיעור תורה. במקום להזמין איזה זמר, תזמין מרסה שידבר תורה. כי שם שולנו שיר, תולננו שמחה, שירו לנו משיר ציון. מה זה ישראל? מה זה ישראל? מה זה ישראל? ישראל זה קודש. מה זה קודש? קודש זה תורה. אז ישיר משה את. משה רבנו מה עשה? הוא שר שירים? כתוב אז ישיר, לא. שמעתם פעם משה רבנו שר שירים? לא, פשוט משה רבנו דיבר דברי תורה בשירה, דיבר מתוך שמחה. אומרת הגמרא, אז ישיר משה. לכן משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון. ראית פעם אותו מגמגם בתורה? הכל חלק, למה? משה רבנו היה שר לקדוש ברוך הוא, שר לעם ישראל. מדבר אליהם רק דברי תורה, ובדברי תורה אין גמגומים, אין מומים. לכן, איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? לא הבנתי. לא הבנתי, יש לי שאלה עליכם, קהל קדוש. מה זה איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? מה, את שמעת מה השאלה? איך אני אשיר את השירים של הקדוש ברוך הוא על אדמה של נחר? נא, משה רבנו היה בארץ ישראל? הוא לא היה באדמת נחר? בכניסה, בסדר. ולפני?
אין היה בכניסה. יש או בפנים או בחוץ. סבבה? אז הוא היה באדמת נחר. אז לא הבנתי. תראה את הפסוק, תראה. איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? מה זה השאלה? יש פה בכלל שאלה? אומרים רבותינו, לא. לא הכוונה על אדמת נחר. איך נשיר את השיר השם על אדמת נחר? איך נשיר את השיר של הקדוש ברוך הוא בתומה? איך אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא שאתה בתומה? איך תעשה את זה? איך אתה רוצה את השם שאתה בתומה? איך? אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא? צא מהמקום של התומה. מה זה אדמת נחר? אדמה שאתה דורך בה. היא אדמה נוכרית. רוצה לצאת משם לשיר שיר? צא מאדמת נחר. צא מהמקום התמה. אתה מרגיש שרע לך, אל תישאר שם. אתה מרגיש שאתה נופל שם, אל תישאר שם. לא, אני רוצה את השם. אתה רוצה את השם? קודם כל צא משם. לא, אני רוצה עוד קרוב לאבא. אתה רוצה? אשריך, צדיק שלי. אל תישאר שם. אז מה אני עושה? שנה מקום. שנאמר, שנה מקום, משנה מקום, משנה מזל. רוצה לשנות את הגורל שלך? את המזל הרע שלך? את לא מוצאת שידוך איפה שאת נמצאת? את לא מוצאת עצמך איפה שאת נמצאת? את רואה שאת מבולבלת במקום שאת נמצאת? תשני את המקום. את רואה ששם לא הולך לך? את רואה ששם לא יוצא לך? את רואה ששם לא קורה לך? את רואה ששם זה לא יהיה כלום? מה את נשארת שם? אומרת, איך אני אתקרב? איך תתקרבי? פשוט. איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? איך תשירי שם את שיר השם? צאי משם, תתחילי לשיר. איך אני יוצאת משם? צאי מהתומה. צאי מהתומה, זה לא נחר. זה מהתומה שבה את נמצאת. זה מהנוכריות שבה את חיה. רבותיי, ישראל זה לא גויים. ישראל זה קודש הקודשים. ישראל, אם הם לא עולים, הם יורדים. הם לא באמצע. אין יהודי נשאר במקום אחד. אם הוא לא עולה, הוא יורד, רבי יצחק. לכן מי שרוצה להישאר יהודי, תמיד צריך לעלות. איך? בתפילה, במצוות, בתורה, בלהיקשר להשם, בחסדים. רק ככה עולים. אחרת אתה תיפול. אחרת אתה תשב על נערות בבל, שם ישבנו. גם בכינו. בזוכרנו. אתה תזכר איזה ימים יפים היו לי. איפה הם? אתה איבדת אותם. למה? לא יצאת מהתומה שלך. חיכיתי לך ולא יצאת. אמרתי לך תסיים ולא סיימת. נשארת שם, היית גיבור. חשבת שבסוף אין גלות. יש גלות. אין גלות. לא, חשבת יש גלות. אין גלות. השם עושה סדר. השם עושה דין ודיין. שם דיין. הוא עושה דין עם כל אחד. גם איתך יעשה. שחק איתי, אומר השם. אתה חושב שאתה משחק איתי ולא קורא לך כלום? תמשיך. אני אעצור אותך. אתה בסוף תבכה. איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? אתה תבכה. תרגיש שאתה מגום כזה, תמי, אני לא יכול, זהו, אני לא יכול יותר, אני כבול, אתה לא כבול. אתה צריך לצאת משם. שנה את המקום שלך. שנה את החברה שלך. שנה את הסביבה שלך. אתה לא יכול להיות בסביבה של תומה להגיד לי, אני רוצה להתקדש. אתה לא יכול. אתה רוצה להתקדש, יש לך דבר אחד שאתה תלוי בו. אדמת נחר. אל תהיה במקום שדורכים בו אנשים רעים. אל תהיה עם חברה רעה. היא בסוף דרדר אותך, היא תגמור אותך. דע לך, מה שיגמור אותך זה רק הסביבה שלך. רק החברים שלך. החברה הרעה שלך, אלה יגמרו אותך. אלה ישחטו אותך. אלה הראשונים שיתנו לך סכין בלב, לא בגב. בלב, וישירות ייתנו לך. פעם זה היה בגב, מסתובבים דוקרים. היום מול הפנים דוקרים אותך, לא רואים בעיניים. לכן אתה רוצה להתקדש? אתה רוצה לשיר את שיר השם? אתה לא יכול לשיר. איך נשיר את שיר השם? אי אפשר, נכון? אי אפשר לשיר את שיר השם. רוצים לשיר את שיר השם? תעזבו את אדמת נחר, תעזבו את המקום הרע שאתם נמצאים בו. צאו משם. לכן מיד בא הפסוק, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. רבותיי, ירושלים זה מקום קדוש או תמה? קדוש? מה הראיה? בית מקדש. יפה, ראיה יפה. מה עוד? כותל? הכותל. מה עוד הראיה? רבותיי, תגידו את האמת, מי היה באילת לאחרונה? הייתם באילת? תגידו לי את האמת, כשנוסעים לאילת, מה אומרים? אני
יורד לאילת או עולה לאילת? יורד, למה אתה אומר יורד? כי מה? נכון, יש מאן דאמר שאולי כן, יש מחלוקת. אבל למה אתה אומר אני יורד לאילת? מה הקשר דרום כפרה עליך? מה, דרום זה אני ירידות? אתה יודע מה, אני אקשה עליך, בסדר צדיק שלי? ירושלים זה מקום גבוה או נמוך? מה הראיה? תודה חיים שלי. אני בירכתי? זה הוא שלא בירך. רגע, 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 רבותיי, רבותיי, אני יודע מה, רגע, גברים, נשים, ירושלים זה מקום גבוה או נמוך? גיאוגרפית, מי שלמדת למורה ציפי? היא לימדה אותנו תנ"ך. היא לימדה אותנו שתנ"ך זה שמור את יום השבת לקודשו, שבת והיא נפש, וכל שבת היא הייתה בגן חיות ברמת גן. כן, והיא אמרה שזה השבת, זה עונג. למדה תורה מכסותו. והיא אמרה שזה עונג שבת, צריך לנוח ולנפוש. כתוב והיא נפש. אז כל שבוע הייתה נופשת. כן. מה אתה אמרת עכשיו? ירושלים, נשים, מה אמרנו? זה לעלות או לרדת? רבותיי, אל תתחכמו גם וגם. זה כמו עכשיו אומרים לי, מה אתה חושב, יש לי בן או בת? לא יודע, אחד משתיהם. אישה אומרת לבעלה, מה נראה לך שיש פה? אומר 50% בן, באמא. שלא יצא לך איזה דיבה, אני יודע. הלאה. רגע, מה? שירושלים, נשים, למי שלמדה גיאוגרפיה, זה מקום נמוך או גבוה? באמא שלך? היית בירושלים פעם? לא היית? היית. את יודעת שביציאה מירושלים, מזרחה, יש שלט ענק, באמת, שכתוב, גובה פני המים. רבותיי, תנחתו רגע, אנחנו בארץ. מה, לא ראיתם את השלט הזה אף פעם? ביציאה מירושלים, שאתה יוצא לכיוון ים המלח, יש לך שלט, כתוב לך גובה פני המים, יעני הגובה של הים. מה זה אומר, שירושלים גבוה או נמוך? אילת זה מקום גבוה או נמוך? מה פתאום? שוויץ זה מקום גבוה או נמוך? הרי האלפים גבוה או נמוך? כשאני נוסע לאילת, מה אני אומר? יורד או עולה? כשאני נוסע לירושלים, מה אני אומר? יורד או עולה? אבל איך? כשאתה מגיע לירושלים, כבר בירידה לכותל מכל הצדדים, אתה רק יורד. אז איך אומרים אני עולה לכותל, עולה לירושלים? כי התורה לא משתמשת בעלייה וירידה גשמית. משתמשת בזה כרוחני. כשאדם נוסע לאילת, הוא נוסע למקום, יש צמדיקים באילת, באמת יש הרב ויצמן ועוד. אבל זה מקום טמא, אז מה אומרים בפה? אני יורד לאילת. אדם נוסע להרי האלפים, המקום הכי יפה בעולם. שוויץ, יש שם שוקולד ושלג. מה הוא אומר? אני יורד מהארץ או אני עולה לשוויץ? לא יודע לאן. מה הוא אומר? נגיד אדם מזל מחשבת ישראל, עבר לשוויץ. מה הוא אומר? אני יורד מכאן או עולה לשם? עולה למי? אדם עוזב את המדינה הזו, מה אומר? אני עושה עלייה או עושה ירידה? ירידה מהארץ. ושהוא מגיע משם לפה, מה הוא אומר? אני עולה לארץ. ישראל זה המקום הנמוך ביותר בעולם. איך אני יודע? סע לים המלח, תראה מה כתוב. המקום הכי נמוך בעולם. 25 דקות מירושלים יש לך שלט ענק. כאן המקום הכי נמוך בכל העולם. ישראל היא המקום הנמוך בעולם, וכולם עולים אליה, כולם רוצים אותה, למה? כי זה נקרא להעלות לארץ, כי היא גבוהה מכל הערים. לכן ששואלים אבא, נו מה? מתי הבר מצווה? אומר לך בעוד שבועיים, אבל עלייה לתורה מחר. מה אתה אומר? כן, ו? מה הכוונה עלייה לתורה? הבן שלי עולה לתורה. איזה יופי, קושקושון. מה הכוונה עולה לתורה? הוא עולה.
לאיזה קומה? לא, לתורה. הוא עולה לתורה, מה זה משנה? למה אתה אומר עולה לתורה? ראית מדרגות בבית כנסת? אני לא בטוח, כמדומני שלא היה שם. כמדומך? כמדו אמא שלך. ואם אין מדרגות, אז הוא עולה או לא עולה? כמדומני שהוא עולה. למה כמדומך? למה שאדם עולה לתורה, לא צריך מדרגה. עצם זה שהוא קורא בתורה, הוא נקרא עולה לתורה, כי תורה זה קודש. אדם שעכשיו מתחיל לעשות סמים, מה אומרים לו? עלה לסמים. לא, מה אומרים? נפל לסמים. למה? מה זה סמים? תומה או טהרה? תומה. עכשיו אישה התחילה לשתות אלכוהול כל יום, בן פורת יוסף, ניתה חברה של דודו פרוק, ערק, ערק, ערק. באמת היא מחמירה, ערק רדבול, ערק בלי רדבול, ערק בלי ערק, ערק. עכשיו היא מתחילה, בן פורת יוסף, שותה, מה זה מרביצה ערק? הילה קופצת לה מהבקבוק. מה אומרים? נפלה לשתייה או עלתה לשתייה? נפלה? למה? כי זה לשון נפילה. לא, אבל היא בסטלה. היא אומרת לך, אני רואה כוכבים. אלכוהול אולי זה משמח. גם אני מדי פעם שותה. אבל אני שותה שזה מתוך שמחה. יש אנשים שותים כדי להגיע לשמחה, או להגיע להנאה, שזה לא שמחה אמיתית. ההבדל בינינו לבין דור קודם, כתוב בדור שבא בו משיח, היין יהיה ביוקר. אתה יודע למה איגור? כשאבא שלי היה שותה, היה שותה, כי זה היה שמחה. היום שאנשים שותים, הם רוצים להגיע לשמחה שאין בה שום שמחה. פעם שאבותינו היו שותים, היה להם ראש כיף. היום הם שותים ונוהגים ודורסים אחרים. היום הם שותים ועורסים בדרך לאנשים את החיים. היום הם שותות והולכות עם כל מה שזז מהשתייה. לכן היום היין ביוקר, הוא לא עולה יקר. התוצאה של היין עולה יקר. לא היין ביוקר! לא, יש מן דאמר, אומרים לי, מה שכתוב בגמרא בסנהדרין, בסוטה ממתת, שהיוקר יאמין והיין יהיה ביוקר, אתה תראה, יגיע הזמן שבקבוק יעלה על פייה רבנו. אני אומר לו, לא צדיק, בקבוק יעלה 2.50. זה לא יקר. אמרתי, לא, היין לא יהיה יקר. התוצאה של היין תהיה יקרה. התוצאה של מה שיעשה היין לדור האחרון יהיה יקר. אמא שלי הייתה משתכרת מיין תירוש, 100% מיץ ענבים. היום אם היא לא שותה שתי בקבוקים, היא עוד לא התחילה את הערב. אומרת לך, אני לא בסטלה. אומרים רבותינו, אם אשכחך ירושלים, תשכח מה? ימיני. מה הצד החזק בגוף האדם, ימין או שמאל? רוב האנשים, הצד החזק שלהם זה ימין. מה אומר הפסוק? אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אם אני אשכח את ירושלים, אני אשכח את הכוח שלי. אני אשכח את הכוח הקדוש ביותר שלי. מי ששוכח מהקדושה מירושלים, הוא שוכח מהקודש, מה הכוח של עם ישראל. לכן תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. מה זה תדבק לשוני לחיקי? אם אני לא אזכור איך להתנהג בקדושה, אני בסוף יהיה כמו מגמגם, אני אהיה עימום. תדבק לשוני לחיקי. אמא, אם לא אזכרכי. אם אני אשכח מה זה להיות קדוש, אני אגיע למצב שאני עוד יגמגם, אני אפחד, אני אהיה מבועל, אני אהיה מפוחד, אני אהיה ריק, אני אתחיל לגמגם, אני אהיה בעל מום, אני פה לחרדות, לדיכאונות, לשיגעונות. למה? תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אתה רוצה לעלות משהו על ראש שמחתך? תעלה רק את הקודש. תשמח רק בקודש. תהיה שמח רק כשהקדוש ברוך הוא שמח. ולכן ככה כותב ומסיים פה התהילים קופלמת זין. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים אומרים. הר הוא הר הוא עד היסוד בה. בת בבל השדודה אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו. אשרי שיאחז וניפץ את עולליך אל הסלה. מי שרוצה לקיים את השיעור הזה,
מי שרוצה לקחת את השיעור הזה פה בגדרה בשני ידיים, לא ביד אחת, בשתי ידיים, תקחו את השיעור הזה ותחזירו את הנפש, את הנשמה שלכם, בתשובה לאבא שבשמיים. אל תאחרו את הרכבת. אנחנו בסוף. דעו לכם, השם ישלם לכם על גמולכם שגמלתנו. אשרי שישלם לכם, השם ישלם לכם. הדור הזה גמור. ומי שחושב שלא יהיה לו גמול על מה שהוא עשה תשובה, הוא לא יודע כמה הוא טועה. השם ישלם למי שהחזיק מעמד וחזר בתשובה ונשאר בתשובה ולא מכר את היהדות שלו בנזיד עדשים. הקדוש ברוך הוא ישלם לכל אחד את הגמול שלו. בין המתים שלא יספיקו, השם יחיה אותם, יקים אותם. בין החיים שנשארו פה והחזיקו מעמד, השם יראה להם בגאולה, את הגאולה. כתוב, עד היסוד בא. מה זה עד היסוד בא? מה הכוונה? יסוד נמצא למעלה או למטה? שורש, יסודות, נמצאים באדמה עמוק. אומר הקדוש ברוך הוא, לא עד היסוד כתוב, כתוב עד היסוד בא. אומר אפילו מהתחת ליסוד, מהתחתית של היסוד, מהמתחת של היסוד אני ארים אותך. רק תזכור אותי. עכשיו יושב פה אומר, וואלה, אני מפורק, אני גמור, רבנו, אני, מה אני עובר? אני לא, אתה לא יודע מה אני עובר. אתה לא יודע מה אני עברתי. אני שבור, אני בקרקעית, אני בעומק, אני באדמה כבור, אני גמור. אומר הקדוש ברוך הוא, תחזור אליי, תזכר בי. תעלה את ירושלים על הראש, מה זה ירושלים? זה הקודש. תעלה את ירושלים על הראש, אל תשים תמונה של ירושלים על הראש. שים את הקודש מעליך. תגיד, אבא, אני מהיום שם כיפה. אני מהיום שם תלית קטן, איגור. אני לא מתבייש בתלית שלי. אני לא מתבייש בכיפה שלי. אני לא מתבייש שאני עושה 18 באמצע הרחוב. מוסלמים עושים את התפילה שלהם באמצע רחובות אירופה. בלי בושה. אתה מתבייש להתפלל, אתה מתבייש לעמוד. כן, 5 פעמים. תעלה, תראו שלא עושים חתך. כן, חבר אומר לך, בוא נאכל מקום לא כשר, אני לא אוכל בלא כשר. שים אותי מעליך. תגיד, רגע, רגע, אתה חבר, אתה איתי, אתה גם מעליי, ויש אחד מעל כולנו, זה השם יתברך. במה אתה מתבייש? תזכר בי, אומר השם. אתה תהיה כזה? עד היסוד בא, ארו, ארו. עד היסוד בא. אני אשלם לך על הגמול הזה, אני אתן לך גמול. אני אתן לך. תבוא. אל תגיד לי, אתה לא רוצה אותי, אבא, התרחקתי. נכון, התרחקת, אני רוצה אותך. אני מוכן לבוא עד היסוד בא. לא ביסודות, אני אבוא מתחת ליסודות, אני ארים אותך. רק תזכר בי. לך לים, תבכה, אבא, אני רוצה אותך בחזרה. על נערות בבל שם ישבנו, גם בכינו. לא רק ישבנו, לא ובכינו, גם בכינו. הורדנו דמעות שעזבנו אותך. בזוכרנו את ציון. לך תבכה, אבא, אני רוצה אותך. אומר השם, אני אגיע למצב שיאחז וניפץ את עולל... כל מה שעוללת לי, אני נפץ על הסלע. ראיתם פעם בקבוק שזורקים אותו על סלע? מה קורה לבקבוק? מתנפץ. מישהו יכול לשתות את מה שהיה בפנים? אומר המדרש, מי שחוזר בתשובה והיה לו בקבוק של רעל, הקדוש ברוך הוא לוקח לו את הבקבוק ושובר על הסלע ומנפץ אותו. והרעל הזה נופל לאדמה ונבלע שם. אין רעל. אני אנפץ לך את הרעל. אני אתאר אותך ואנקה אותך. רק מה? לא משנה איפה אתה נמצא. אפילו בלמטה. קרא לי. ביסוד, קרא לי מלמטה. שתדל, תעשה, תעשה, תעשה. פתח לי. אני אבוא, אני אקח אותך. אני ארים אותך. כל מה שעוללת לי, כל החיים, כל מה שציירת את אבא כל החיים, אני אקח וינפץ את זה לסלע. ואם לא, אומר המדרש, ינפץ הקדוש ברוך הוא אותנו על הסלע. עד כדי כך שניצק לקדוש ברוך הוא די. אנחנו בדור שמי שלא חוזר בתשובה, מפסיד. מפסיד. אין כלום בחוץ טוב. הכל שקר, הכל יחסה, הכל גועל נפש. הכל אחד דורג את השני, רומס את השני, דורך על השני. איזה דור גועל נפש. אתם יודעים, אתמול סיימתי שיעור בבית שאן.
אז הגעתי לאחד האהובים שלי, זה אלי אב כהן. הוא שף במלון אוליב, שם מול עמק ישראל. אז הוא אמר לי, רבנו, יש איזה בחור אחד, שרירן, דוגמן, לא יודע מה, חוזר בתשובה אחד עכשיו, משהו. אמרתי לו, נו מה, אומר איזה בחור, אור אבי גזר. אמרתי לו, מה, אומר לי, תקשיב, מה, מותר לשמוע, אסור לשמוע. כאילו, מה אתה אומר עליו, רבנו? אמרתי לו, אלף, כפרה, איך אתה מכיר אותי? לא רק שמותר לשמוע, בכיף תשמע, יותר מזה, הלוואי שהוא יחזיר את כל עם ישראל בתשובה. אדם חוזר בתשובה, בא, מקדיש מזמנו, עושה, מחזיר, מה זה משנה מי? הלוואי כל עם ישראל יחזור בתשובה. תבוא גאולה סוף סוף. אומר לי, חיים שלי, תודה על התשובה. אמרתי לו, מה זה, מה, רע לפרגן למישהו? מישהו פעם מפסיד מלפרגן למישהו? לא הבנתי. ראיתם פעם מפסיד מפרגון? לא, לא מכיר את זה. אמרתי לו, חיים שלי, ברוך השם, כל אותו רואה אותו הולך, מדבר לעניין, מדבר, חס ושלום, לא משנה מי, מדבר לא לעניין, זה משהו אחר, מדבר דברים שטותיים, זה משהו אחר. צריך להטריע בפני אדם כזה וכדומה. אבל אדם בא, מדבר אמונה, תודה להשם, אמונה, ביטחון, דברים שמקרבים, למה לא? הלוואי כל אחד פה יצא החוצה מאחרי השיעור הזה, ויקרב עוד יהודים, אפשר עוד 100, ואם אפשר עוד 100,000, הלוואי. למה לא לפרגן? שאנשים לא יודעים לפרגן. שאנשים לא יודעים לפרגן, איגור. זה מה שמדבר מזמור, המזמור הזה. תתחילו לפרגן אחד לשני. תתחילו לנגן אחד לשני. תתחילו להרים אחד את השני. תתחילו להיות רחמנים אחד על השני. תתחילו לנתב נתיב טוב לחברה שלך. קחי אותה למקומות טובים, תפסיקי לקחת אותה למקומות רעים. אל תרי לה שטויות. אל תצחיקי אותה. תגרמי לה להיות שמחה. יש הבדל בין צוחקת לבין שמחה. צוחקת זה גם משטויות. אבל יש אישה ששמחה מדברים קדושים, זה ילך איתה כל החיים. אל תסמכי אותה שנייה. תסמכי אותה משהו שישארת על הנצח. תהיה חברה טובה. מה אתה חושב? לתת למישהו כוסית, זה יפתור לו את הבעיה? לתת לו להשן, זה יגמור לו, זה יפתור לו את הבעיה? זה יכניס לו לבעיה יותר עמוקה. תפתור אותו מלהצטרך את זה. זה חבר אמיתי. זה מה שאומר המזמור הזה שאנחנו קוראים אותו על חורבן ירושלים. תהיו עוזרים אחד לשני. תהיו מגנים אחד על השני. תפסיקו להחיב אחד לשני. תפסיקו להוריד אחד את השני. אני מבקש ממכם, תפסיקו. תפסיקו. אנשים קוברים ילדים בגלל זה. עם ישראל סובל מזה. עם ישראל יושב בוכה על זה. על נהרות בבל, שם ישבנו. מה זה בבל? זה הסבל שעשינו אחד לשני. זה הסבל שעשינו אחד לשני. אומרים אחד המפרשים, תראה את האותיות בבל, בית, בית, למד. למה? כי איבדנו את הלב, את הלבב. אותיות בבל זה לבב, איבדנו את הלבב שלנו אחד לשני. איבדנו את הלב כלפי השם. לכן, על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכנו את ציון. תרחמו אחד על השני. אתה מכיר חבר מאמר? תפוס אותו. תקלע אותו, לא יודע איפה, תגיד לו, תפסיק עם זה, אתה תגמור את עצמך. אל תיקח אותו לשם. יש לה חברה, את רואה אותה שעושה שטויות, הולכת אחר האבל, נתמת בגופה, בנפשה, בנשמתה, תתחנני אליה. קחי אותה לשיעורים. אל תגידי לה, אל תתמכי בה בדברים האלה, תעזרי לה, תוציא אותה. קהל קדוש, אני לא מבקש לכם הרבה בשיעור הזה פה היום. גדרה. אני כל יום פוגש אבא, לא עלינו, לא עלינו, עוד אבא קובר, ועוד אמא קוברת ילדים, די. די. מי שחושב שנגמר החורבן, לא נגמר, כל יום פה נחרבים בתים. חבר לוקח חבר לבגוד באשתו, יתמה שכמוך, אתה לא מתבייש. בוא, השגתי משהו טוב, מה, בת ישראל זה שק חבטות, לא הבנתי. לוקח את חבר שלו לחוץ לארץ, בוא. בוא, שתחרר, הוא אומר, נסדר לך משהו טוב, כלום, $10. ב$10 גמר את הבית. על זה צריך לבכות. איך נשיר את שיר השם? על אדמת נחר. איך אתה רוצה להיות קדוש, להרגיש קדושה של השם, להרגיש קרבה לשם?
השם לא שומע את התפילות שלי, רבנו. איך הוא ישמע אותך? תראה איפה אתה עומד. תראה איפה אתה נמצא. צא משם. צא, תנפץ את כל הרע ממך. תחזור בתשובה, אומר השם. תתוודא מולי, תתחרט. תעזוב את החטא וקבל עצמך, אני לא שב לשם יותר. זהו, זו תשובה שלמה. לא צריך רבנים ומחשפים ותיקונים, וימח שימם של כל השקרנים האלה עם הפאות והזקנים. אל תאמינו לשקרנים האלה, זה זבל אנושי אחד גדול. הם יותר גרועים מאלה שעומדים בצמתים וחוסמים את המדינה, תאמינו לי. אלה הזבל הכי גדול שקיים, זה אי זבל. תשובה שלמה לא עושים בתיקונים, וכישופים והסרת עין ומלח בבית, או כל מיני גופרית ב-5,000 שקל. זה ימח שימם אלה. אל תעשו את זה. תשובה עושים דקה אחת. רמב״ם, רבנו יונה. אבא אני מתוודא, אבא אני מתחרט, אבא אני עוזב את החטא, אבא אני לא חוזר עליו. ואם אתה יכול להוסיף גם, ללמד אחרים לא לחטות בו. תשובה שלמה. גדרה, בבקשה ממכם. בבקשה. הצרות האלה לא נגמרות, רבי יצחק. צרה רודפת צרה, אני מתחנן אליכם, גדרה. מדם ליבי אני אומר לכם. תרחמו על עצמכם, על הנפש שלכם, על הגוף שלכם, על העתיד שלכם, על הילדים שיבואו לכם, על ההורים שלכם, על החברים והחברות שלכם. על עם ישראל שהוא עם שלכם, תרחמו עליו, תפסיקו לעשות אחד לשני רע, בבקשה. תפסיקו לדבר אחד על השני. תפסיקו להכפיש אחד את השני. אתה רואה בן אדם נפל, אל תצחק עליו. תרחם עליו. אתה רואה אותו נכשל, אל תצחק. לך תרים אותו מהכישלון שלו. לך תהיה לו סולם לעלות מהמקום שהוא ירד בו. לך תנגן לו בכינור שהוא כבר תלה אותו. לך תוציא אותו מהחבל תלייה שלו. זה מה אני מבקש לכם, גדרה. לא יותר מזה. קחו את המזמור הזה שלמדנו היום, שבו עליו. יש לו מיליון פירושים. היום קצת ככה... למדנו אחד מתוך מיליון. שי אהוב שלי, איגור. השם ייתן לכם כמו הלב הטוב שלכם. כל עצתכם ימלא. איגור, אני אוהב אותך אהבת נפש. שי, תודה מותק. כשם שאתה משמח אותי, איגור, תמיד. השם משמח אותך. כשם שתמיד אתה דואג לי, השם ידאג לך. אתה יודע, אני אמרתי לך את זה גם היום. אני אומר לך את זה פעולה, מול המצלמות, אני לא מתבייש. תמיד אני מלמד את הילדים שלי. מי שמצלם פה היום זה הבן הגדול שלי. ואני תמיד מלמד אותו, אני אומר לו, ליאור, אתה יודע, לפעמים שואל אותי, אבא, מאיפה הכוח? אני אומר לו, זה לא כוח, זה אחריות. אם אני אפסיק ללכת לשיעורים, אם אני אפסיק לעשות טוב, אני אפסיק לחיות. אדם שעושה טוב לאחרים, זה מחיה אותו. יהודי, זה מחיה אותו. לא יהודי, ערב רב, זה ממית אותו. מה שמחיה, ככה כתוב במדרש, מה שמחיה את הערב רב, זה לעשות למען עצמם. זה מחיה אותם. יהודי למען עצמו לא מחיה אותו, למען אחרים מחיה אותו. דיברנו על זה בשבת, היינו ככה, הייתנו ככה שבת, השתבח שמו לעד. אני בשבת הזאת, זו הייתה שבת ראשונה שאני סבא. אז השתבח שמו לעד. תודה רבה, תודה רבה. אני זכיתי ששעה לפני שבת, הבת שלי ילדה בהצלחה רבה וכמו תרנגולת. ילדה בן בעזרת השם לעבודתו יתברך, ברוך תהיה. הנה, אני מדבר איתכם על... רגע, אני דיבר איתכם על לפרגן, בוא תשמע. עזוב, זה בסדר, בסדר צדיק. עזוב. לא, תביא לי. אני מדבר איתכם על לפרגן, בואו, תשמעו. איגור, בואו תשמע, חיים שלי. אבא של החתן, אבישי, כפרה עליו, הוא איש יקר. הוא כבר כמה חודשים אומר, אם יהיה בן, אתה יושב סנדק. אמרתי לו, אצלנו נהוג, אבא של החתן יושב סנדק. אומר, לא נהוג, שמה נהוג, אתה יושב. הקיצרנו כמה ימים, לא דיברנו. אחר כך גם... אני פגעתי בו והוא פגע בי. פגענו אחד בשני. הייתה שיחה שאני פגעתי בו והוא פגע בי. מאוד קשה.
אני אמרתי רק אתה יושב, הוא אמר רק אתה יושב. פגענו אחד בשני. אמר לי, אתה שובר לי את המילה, אתה לא מכבד אותי. אני לא אדבר איתך. אמרתי לו, אני גם לא אדבר איתך. וככה לא דיברנו כמה ימים. השתבח שמו ליד רבנו על זה. אמרתי לו, אתה יושב סנדק, אתה ראוי, אתה אבא של החתן, אתה אבא של הבחור. ככה רבנו עד לפני כמה שעות. אמר לי, דע לך, יש לי צער גדול שאתה לא מוכן לשבת סנדק. צער גדול. אני מתחנן אליך, תכבד אותי. אתה לא יודע, עד שיש לי שמחה, אני סבא פעם ראשונה, אמרתי לו, גם אני. אומר לי, אז תן לי לשמוח, שב סנדק. נשברתי, אמרתי לו בתנאי אחד, שבעזרת השם יבוא הילד הבא, אתה תשב סנדק. אמר לי, סגרנו, אתה יושב סנדק. אמרתי, סגרנו מה? שאתה יושב סנדק. אמרתי לו, מה עם הילד הבא? קודם כל, שב סנדק, אחרי זה נדבר. אני אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, איזה סיפורים אני שומע. אהו, מה, אני לא סנדק, אני לא בא לאירוע. מה, אתה לא תיתן לי את הכבוד, אין אבא? אני עושה לך קריאה! ואני אומר, אבא כפרה עליך, עם כל הניסיונות שאני עובר, ואני עובר, ועם כל הקושיים שאני חווה, ואני חווה, אבא, אתה נותן לי את המתנות הכי יפות, את האנשים הכי טובים סביבי. תמיד אמרתי לבן שלי, לא משנה מה יהיה, כמה קשה יהיה לי. ולא משנה כמה אני יהיה לי קשה, אף פעם לא יחסר לכם כלום. כל החיים דאגנו לכולם. שלח לחמך על פני המים. ברוב הימים תמצאנה, ובימים הכי קשים שלי. אחי, תדעו לכם, שתבח שמולד, שתבח שמולד. איגור לא מרשה להגיד. אבל השם שולח לי אנשים, שאפילו זה שיש לו לא יכול להרשות לעצמו את מה שאני יכול להרשות לעצמי בזכות אנשים כאלה. זה הקדוש ברוך הוא אומר, תעשה למעני, יבוא הזמן שלך, אני אעשה למענך. אל תדאג. הוכחתי את זה לילד שלי כל יום בימים האחרונים. שהשם לא שוכח אף אחד. אתם יודעים, אפרופו אתמול צעקתי בשיעור שלי מה זה אמא, מה זה לא אמא. אני רוצה להגיד לכם משהו. במוצאי שבת, איגור, אך, אתם תתרגשו כמוני, אני נרגשן, מה אני אעשה? שיוש, חיים שלי. במוצאי שבת קודש אני יושב עם האח של החתן שלי, אמיתוש. ודיברנו על מה זה אמא, מה זה לא אמא, מה זה אבא, מה זה לא אבא. דרשתי את זה אתמול בבית שען. ואז הוא התחיל, הוא רגיש הילד הזה, הוא התחיל לבכות. היה עם דמעות ככה, אמרתי לו מה? אמר לי, רב, אני חייב לספר לך משהו על אמא שלי. אמרתי לו מה? הוא אומר, היו לי ימים שהיה לי מה זה קר. קר. הוא אומר, אמא, מה עושה של הבן שלה קר? חסה אותו, מלבישה אותו. הוא אומר, אמא שלי עטפה אותי עם הגוף שלה. חיממה אותי עם הגוף שלה. הוא אומר, זה הייתה אמא שלי. אם חס שלום, היה לי איזה חום, היא הייתה יוצאת לקור, מתקררת בגוף, עם הגוף שאתה מקררת אותי. היא אומרת לי, אני אעביר את מה שלך אליי, תתקרר. זה אמא. אמא זה לא אני אוהבת אותך, החיים שלי. זה לא אמא. אמא זה אם כואב לך, כואב לי. ואם רע לך, אני רוצה את הרע הזה עליי, לא עליך. חסר לך, חסר לי. מי שפוגע בך, הוא פגע בי. אני לא אוהבת את מי שפוגע בך, זאת אמא. זה אמא. אמא זה לא אני יולדת אותך. אני אמא. זה לא אני עושה פה, זה עושה תמונה. הנה, אני פה, אני אמא. אמא זה מי שפוגע בבן שלי, הוא פגע בי. מי שעושה טוב לבן שלי, עושה טוב לי. יש אמאות? לא עלינו. לא עלינו. אני יושב איתם, אני עומד איתם יום יום. אומר לי הרב, איי הרב, הייתה לי אישה טובה. הכי טובה בעולם, אמא שלי הייתה שונאת אותה. סתם, אין סיבה הרב. לא אהבה אותה. אומר אני מרוב שאשתי הראשונה לא יכלה יותר. הייתה אישה טובה הרב. אני עד היום בוכה עליה. אבל אמא שלי הייתה מתנכלת לה. על סתם, הרב. אמא שלי כזאת, מתערבת, שתלטנית, מציקה. התגרשתי, לא רצה יותר. אמרה, אני רוצה להתגרש, אני לא יכולה יותר. אני סובל, אני אתאבד. אומר, תראה מה קיבלתי. קיבלתי אישה רעה, הרב. מה זה אישה? ממררת לי את החיים. ואמא שלי מטורפת עליה. ואני אומר לאמא שלי, אמא,
ילדת אותי, אבל את לא אימא. אומר, אני מצטער שאני אומר לה את זה, אבל הרב, זה מה שאני מרגיש, היא לא אימא. אני צודק? קשה לי להגיד לו שהוא צודק. אני יודע מה, אני יודע למה הוא מתכוון. אבל הוא רוצה להגיד דבר אחד. איך יכול להיות שאימא שונאת את מי שעושה לך טוב, ואוהבת את מי שעושה לך רע? זאת לא אימא. היא אימא, ילדה אותך, אבל אין לה רגש של אימא. רגש של אימא זה אני אוהבת את מי שעושה לבן שלי טוב. ואני שונאת את מי שעושה לבן שלי רע. זה רגש של אימא. ואם אימא איבדה את הרגש הזה, היא איבדה את הרגש של אימא. סלחו לי. סלחו לי. סלחו לי. לכן, קהל קדוש, תרחמו אחד על השני. אני אומר לכם, מרחמים לא מפסידים. תרחמו. תעזרו. תאמינו לי, לא מפסידים מזה. עם ישראל, עם שבוכה. עם בצער גדול. איכה, אנחנו בלבד, בבדד, בחושך יושבים. תוציאו אנשים לאור, תעשו לי טובה. זה מה אני רוצה אחרי השיעור הזה. תחזירו אותם בתשובה, תנפצו להם את הרעל שיש להם בגוף וביד מחזיקים אותו. תביאו אותם לשיעורים. תעסקו יותר בתורה. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. שהבאתם אותי פה לשיר את שיר השם. שאחרי השיעור הזה, אם אחד יצא מכאן, שילך לבכות להשם. ילך לבקש את השם בחזרה. ילך ויגיד, אבא, אני מהיום לא עושה רע לאף אחד. אני חוזר בתשובה שלמה. לא משנה מה הייתי אדם, אבא. אני מהיום מרחם על המסכנים. ואני לא מתאכזר יותר לאנשים. אני לא מבייש אותם, ואני תמיד מפרגן להם. כי מלבייש, מפסידים. מלפרגן, לא מפסידים. תזכרו את זה. קחו את השיעור הזה כמוסר גדול לחיים. תתחילו לנגן לאנשים. תתחילו לשמח בני אדם. שמחו את החברה שלכם. שמח את החבר שלך. אני אומר לכם שיש אנשים שמשמחים אותי. אני לא אשכח להם את זה אף פעם. אני מודה לכם ששמעתם את השיעור שלי. אני מודה לכם שהייתם כאן. אני מודה לכם לקהל כזה, השתבח שמו לעד, שישבתם, שמעתם. אני מודה למזמיני הערב, לאיגור ושי, שהשיעור הזה כולו, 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 מוקדש לעילוי נשמת האבא של שי, נחום בן סלימן, ולילדה הקדושה והתאורה, נועה בת נופר, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, שלושה דברים לפני שאנחנו יוצאים. האחד, אני רוצה להגיד בשם כולנו, תודה, זה לא נשמע טוב להגיד על זוג גברים זוג. אבל אתם זוג לכל דבר, בן פורת יוסף. רגע, איגור, אישה שלך פה? ואישה של שי גם פה? איפה? של איגור? אתם מסכימות? אין ברירה. איך היה השיעור, החיות שלי? כן, איך היה השיעור? כן, את סובלת אותו בשקט, אבל נכון? אני מוכן לסבול אותו במקומך אם תרצי כפרה. אני באמת באהבה, אני רק רואה, אני רואה הודעה, או רואה טלפון שכתוב, איגור, לא משנה בסיטואציה, ככה אני. אה, איגור. אה, אין, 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 אתה לא יכול, אין, זה. תראה את החיוך שלו, הג'וקר הזה, יאללה. ועוד יש לך תימני ליד, אתה מסודר, יאללה. שי כפרה עליו. אמן. קהל קדוש, נודה להם כולם. תודה לאיגור ושאל השיעור הזה. קהל קדוש, דבר שני, אחרי התודה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יש שלושה תאריכים אחרונים פנויים עד יום כיפור, כולל 10 ימי תשובה ואלול. יש שלושה תאריכים פנויים אחרונים, מי שרוצה להחזיק לתפוס אותם, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. דבר אחרון, אני נמצא באזור גדרה לא מעט, זאת אומרת יבנה, רחובות,
בית גמליאל, כל המקומות פה, היישובים פה, שתבח שמו לעד שקרובים אליכם. מי שרוצה, רוצה לדעת מתי פעם הבאה אני נמצא באזור שאתם גרים בו, ברדיוס של 10 קילומטר, אני אתן לכם מספר, תכניסו אותו לזיכרון המכשיר, תשמרו אותו, אחרי ששמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר. המספר להזמנת שיעורים, לעדכונים, סליחה, מתי יש שיעורים בעיר שלכם, זה 050-63-222-63. אני אחזור, 050 לעדכונים, 63-222-63. קהל קדוש, דבר אחרון, אחרון, אחרון. מי שמכיר את הארגון שלנו הקדוש, אנחנו בן פורת יוסף, אנחנו מחזיקים את הארגון רק בזכות אנשים מסוימים, וזה מזמיני השיעורים, שבזכותם אני משלם את כל המשכורות כל החודש, וגם את ההוצאות של השיעור הספציפי הזה. אז קודם כל תודה לאנשים כמוכם ודומכם, זה קודם כל. קהל קדוש, היה לי פה שעה ורבע מתוקים ביותר. יש פה ציציות. יש פה, חוץ מציציות, יש פה עוד משהו? כיסויי ראש. מי שרוצה לקחת על עצמו ציצית, תלית קטן על הגוף, מוזמן באהבה, בחיני חינם, מתנת, האבא, כן? יוגב, כן? מי שרוצה, נשים, אתם לא יכולות לשים ציצית קטן, אני יודע שהייתם צמות, אבל אתם לא יכולות. מי שרוצה מהגברים ירים את היד ואני אתן לו תלית קטן באהבה. יש פה מי שרוצה? הלאה, אשריכם, אשריכם, אשריכם. הלאה, אשריך צדיק, אשריך, מי עוד רוצה תלית קטן? אשריך. רגע, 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 רגע. רגע, זה כיסויים. כיסויים, יש מי שרוצה כיסוי ראש? מאנשים? אתם אומרות, תתחתנו ואז תשימו, סבבה. קהל קדוש, מי רוצה לשים תלית קטן על עצמו? אבל כל מי שלקח יברך שיחיינו, תכף נעשה את זה תמונה ביחד. הלאה, אשריכם. אשריכם, מי רוצה אחרי השיעור הזה לחזור בתשובה, להתחיל עם מצווה ששקולה כנגד כל התורה, תלית קטן, הלאה, מי עוד? מי עוד? כך, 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 רגע, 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 תלית קטן, מי עוד תלית קטן? חבר'ה זה אחרונים, אחרונים, אחרונים חביבים, מי עוד? מי עוד? מי עוד? מי עוד? מי עוד? איגור, יש לך תלית קטן חיים? יאללה, יאללה, יאללה. רגע, רבותיי, רגע, רגע, רגע. הלאה. שמה, שמה, אחורה. שמה, אחורה. הלאה, הלאה. כך, הלאה. הלאה, אחרונים, אחרונים. אחרונים, מי? שיוש, ככה, חיים שלי. הלאה. הלאה, שלב המתוק. הלאה. הלאה, מי עוד אחרון, אחרון, אחרון? רגע, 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 רגע. שנייה, שנייה. אחרונים, אחרונים. לא נגמר. כך צדיק שלי שם. הלאה, הלאה, לברית, לבן. כך לבן מהיום. הלאה, מי עוד? הלאה, מי עוד? מי עוד? הלאה, מי ש... בואו, בואו, תקומו כולם ותברכו שהחיינו על התלית קטן, בואו. כולם ביחד נעשה קידוש השם גדול. בואו, קומו כולם, כל מי שקיבל תלית קטן, בואו תברכו על זה שהחיינו. הלאה. אני גאה בכם, רגע, כיסוי לאשתו. מי רצה כיסוי לאשתו? בטח, כיסוי, בבקשה. אני אגיד לך למה זה אהב כך, אין לזה משקל. דו לכם, זה הדבר הכי קל בעולם, עם המשקל הכי כבד. הלאה. קהל קדוש, שימחתם אותי בקבלות האלה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.